לחודש אפריל 1978. אני, ישראל מינץ, מראיין את אסיר ציון אברהם ויגדר זון בדירתו בקיבוץ יגור בסביבת חיפה. הרעיון נעשה מטעם המדור לתיעוד בעל פה שעל יד המכון יהדות זמננו באוניברסיטה העברית בירושלים. לכן, אתה, אברהם ויגדר זון, יכול לדבר בכל שפה הכי נוחה לך, בעברית, יידיש, רוסית, איך שאתה, ואתה לא צריך לקמץ בדיבורים. אתה תוכל לספר בהרחבה הכי נוחה לך כדי שתוכל לבטא את רגשתך ודעתך. ותתחיל מעיר מולדתך, בשנה שנולדת, ותספר ראשית כל על המשפחה עד שאתה הגעת לפעולה ציונית בנעוריך. בבקשה. אני אתחיל מהסיפור שאני כתבתי פעם על אחי הצעיר, יוסק. יוסק נולד ב-906, ואני נולדתי ב-904. הילדות שלנו, הנערות שלנו, כמעט שדומה. ובכן, אם אני אספר על יוסק, וזה כמו שאני מספר עליי. אבל אני קצת לוק את השנים על שתי שנים. אני נולדתי, כמו שאמרתי כבר, ב-904, בויניצה, או עיר הפולנית האוקראינית העתיקה, שעל הנהר בוב בחלקו הדרמי, הנשפך ליד ניקולאייב לים השחור. הבית שבו ביליתי, אני ויוסקה והאח הבכיר, יעקב, את ימי ילדותי ונערותי, שכן ברחוב רמנוסק. ליחר המפחה עוצב שמו פרומייסקה. בית זה, שמספרה היה 68, היה בדיוק על גבול האזור הירוק, בסגריים. מקום שום התנסו החבילות היפות של פני העיר ביני משפחות פולנית רבות. רחוב זה השתרה עד לאחותו של גרף רחונסקי, שנידוע בסודות הסלק שלו, בקרמיו וביונתו, בבתי החרושת שלו, בסוסיו, ביחתיו העבטים, שנמשכו החוק אל מעבר לבחוס פדוליה ויד למיר גיל. כאן נתנחשו שורות עצי לילך נהדרים, אלות ושלל פרחים עד לקומבר ויד לבוג עצמו. גשר נוב היה נטוי על הנער, ועל פנוב עוברו אנשים אל האי שמעבר לבוג. שם עמדו סוכות רחיצה לרשות המתרחצים, ומוזיקה הייתה מנימה את שעתון במקום ויד שדרות העיר. מדרום זרם נער הבוג, שסובב בחצי קשת עגולה את רחוב רמנוס. בקיצו השני של הרחוב, על החוף הגבוה, נראה כחצי תריסה נפחיות זו ליד זה, ומבוקר עד שעות ערב מאוחרת נשמעו שם אלומות, פטישים, צהלות סוסים וצעקות של בעלי עגלה. באותו רחוב, בין הנפחיות וביתנו, שוכנו חניות השוק הגדול. לכאן באו הריקרים ונושתיים מהכפרים הסמוכים. תגיד לבקשה, בידי מי היה הסחר בויניצה, בעיר שלכם? מי היו הסוחרים העיקריים? היהודים, הפולנים, האוקראינים? זה אתה לא זוכר? מה? אני זוכר ככה, גרחולסקי, הגרף הזה, גרחולסקי, היה פולני. אצלו היה סודות של סלק ענקי.
כן, זה סיפרת. סיפרתי. והיה... החנויות. בית חרושת. כן. בית חרושת של סוכר. כן. הוא מייבד, הוא בעצמו. כן. מייבד את... בכל האזור היו בתי חרושת של סוכר. שלו. שלו. כן. ואחרי זה הסוכר נפל לקומפניה גדולה שבראש עמד ברוצקי, שאומרים שיש אמרה סחר ברוצקי, צ'י וסוצקי, ורוסיה טרוצקי, כל השלישים היו יהודים. וברוצקי הזה, הוא כבר היה שותף עם גורחויסקי, הוא היה שותף בכל הבתי חרושת סוכר. אבל חוץ מזה, התפקיד של גורחויסקי בזה נגמר. חוץ מזה, ברוצקי כבר היה המחר, הקנה, הוא היה כמו קבלן, כן. סיטנאי, כן? כן? הוא היה מחיר סיטנאי, והוא כבר מחר היה להרבה אגנטים, כן. שאין כבר מחור לכל מיני... ואצלנו בוויניצה היו, הסוכנים היו יהודים. הסוכנים ברובם היו יהודים. יהודים. ואני לא זוכר, למשל, אני לא זוכר, כן, גם כן, יהודים סטנאים שהם מכרו סוכר בסקים דלים, והם מכרו את הסוכר ליותר קטנים, כן. לסחרים זהירים, כן. קטנים. מובן. כן. ככה. אז תספר על החינוך שלך, על בית הספר שלך, ושל המשפחה שלך. כן, אני מספר קצת. תמשיך. אני מספר קצת... בעריכות. בעריכות. נעים דבר. אבל זה הסביבה הטבעית. כן. של כל העסק הזה. של חייך. כן, של חייך. כן. ולכן לכאן. לשוק הזה היו באים עיקרים, והם מהכברים, הם מביאים את כל את הירקות, את חלב, את חמה. תוצרת החקלאות. הם היו מכירים זה ליהודים, ואחר מכאן, את הכסף, בכל זאת הם עשירים בחנויות יהודים גם כן. הם באו לכן, אני זוכר שפעם, לאבא שלי, היה חנות, ‫והיו ים אחר, רק מוצרי קבע, ‫כל מיני קבעים. ‫קבעים. ‫קבעים, כל מיני קבעים. ‫מתחיל מקצינים בשביל קצינים, ‫מהחיילים הצארים, עד לעיקרים, ‫היו באים. ‫בשנת 1912, ‫כאשר הייתי כבר בן שמונה שנים, ‫הוקמה ליד הנפחיה תחנת חשמל. ‫בוויניצה. ‫-היד הנפחיות בוויניצה, תחנת חשמל. ‫האזרים עשירים, אור ובאור יקרות, ‫הם היו יקרים, ‫ואילו האזורים האחרים ‫הוסיפו להשתמש בפחם. ‫ועל חושוב של כל עובר ושוב ‫הגיעו ריח הפחמים, ‫הסרטים ורעש המכונות. ‫היו על... ‫הלא. ‫ליחר כמה שנים אחרי שהביאו את החשמל, ‫בשנה לפני המלחמה, ‫ישר לפני המלחמה, ‫הביאו גם ב... ‫הפילו גם ב... ‫הפילו גם טראם. ‫זאת אומרת, בנו טראם. ‫בנו טראם, טרמווי. ‫כן. ‫הוקמו עמודים ונטלו עליהם ‫פנסים מהירים, ‫ופעם בשבועיים היה בא אדם, ‫ובידו מפתח מיוחד, ‫הוא מריד את הפניו, ‫פתח את המכסה הזכוכית שלו, ‫הוא מחליף את הפחמים. ‫לרגע זה ציפו הילדים ‫בחוסר סבלנות. ‫כי הכול השתוקקו לכתוף את הפחמים ‫שהושלחו, ולא אחד מפשע על כך קרב ‫בין הילדים. ‫וזה היה העסק גם שלי. ‫בדיוק מול ביתנו שכנה המונופולקה, ‫המונופולקה ששם מכרו יש.
‫והיד מונופולקו היה גם קופת השכר. ‫קופת? ‫קופת ברגעת נעקפת. ‫קופת חיסכון. ‫קופת חיסכון. ‫והוא היה בא, היה כוח, פשוט, ‫היה בא למונופולקו. הוא קיבל מהקופה, הוא קיבל כסף, והכסף הזה הוא השאיר בקיץ אחד, בקיץ השני של החנות, ששם הוא קנה וודקה. קנה את חצי, רבע ליטר וודקה, ופה במקום הוא פתח את הבקבוק, ומהבקבוק שותה, ומשתכר. אבל הפקקים, הוא זרק, הפקקים הרבוקים, וזה היה הסוכה השנייה. שלנו, של הילדים, לא. שאנחנו אספתם את הפקקים. אספנו את הפקקים, וזה היה גם כן עבודה יפה ויפקה יפה. בשביל מה אספתם את הפקקים? למשחק? בשביל מה אספנו את החמחמי? בשביל המשחק, משחקים שלכם. לא, בשביל המשחקים, לא מחרים, לא שום דבר. כן, מובן. האזך כלו הזה הוא נקרא בשם ירוסלימקה. מה נקרא בשם ירוסלימקה? ירוסלימקה. האזור הזה, בירחם? שכל האזור שבקטע השני של רומנובסקה, היה נקרא ירוסלימקה, כי שם גרו רק יהודים. ויהודים משכבות העניים, משכבות הזיר בורגנים, שהיו סחרים כאלה, בורג'ואים כאלה, שהם היו מחרים חלק רביעי, החלק חמישי מדג מלוא. הם היו מחרים רבע פונט של ממתקים, וזה היה כל המסחר שלהם. והם גרו בקיץ הנמוך של רומנס, ובקיץ העליון, שם גרו הבורגנים, האריסטוקרטיה, היהודים. כן. שם גרו הדוקטורים, שם גרו הסחרים הגדולים, שם גרו הפלקטים הרבנים. ואתה ראית במו עיניך, מהילדות הכי צעירה, מהילדות שלי, אני ראיתי כבר את החלק, את החלוקה על מעמדות. על מעמדות. ראיתי את העוני מצד הראשון, וראיתי את ולמעלה, על יד קומברי, מדוע נתייחתי קומברי? כי על יד קומברי היה הכל ירוק, ועצים, ויפה, ופה היה לכלוך, מצוטף, בתים קטנים. זה היה הסביבה. של העוני היהודי. הטבעית, הנוף היהודי של יוסלמה. מובן? זה לעניין, עכשיו, כן, אז זה כלל קנה בשם ירוסלימקה, כאן השתרה ממלכת היהודים, כאן שולטה שפת יידיש, בפי יהודי היום-יום, שהעייפות נתנער בפניהם, ובכל גופם אך מסריצתם לדיסתם, המתמדת אחרי פרנסה. אם הגיע את העיר בדרך הקשרים, נתגלה לפניך, פנרמה נהדרת. כאשר אתה... תמשיך טוב. כן. על הגבעה, על החוף הגבוה של הבוג, ראו מצד אחד המהפכנים... מה? קודמת. הנהפכיות. הנהפכיות. כן. ראו. ומצד שני היה בית כנסת גדולה, של יהודים? של יהודים. והיה מקווה, היה בית מחטח. כן, מובן, המקווה. והיה בויניה. בית שחיטה. בית שחיטה. הכל ארטוויזיטים שאתה יכול למצוא בתמונת של שגל, בתמונת של שהם מציירים. את העיירה היהודית. היהודית. הטיפוסית. הטיפוסית. ואפילו שם היה... הבתים שרואים מצד הנער, גם כן בצורה כל כך חצי מאורסים, ועם עקומים, עם המדרגות מעץ קצת נובחים, שזה בדיוק
בדיוק כמו בציורי שאגאל. שאגאל. וזה גם כן, זה גם כן היה האוף, החלק מהנוף שאני ראיתי בילדותך. בילדותך כל יום ויום. מדוע? כי היו לי מכירים טובים, היו לי חברים דווקא בתוך עובדי הנפחיות האלה. ואני תמיד רצתי, וכאשר הקימו שם החשמליה, בית חרוש לחשמל, והקימו שם דפו של טראם, הלכת כמה וכמה, היה מעניין. זה נקרא תחנת כוח. כן, היה הלכת כמה וכמה. כן. נו, לא, נו, אתם יכולים לתאר שבאזור הזה לא היה שום ירק ולא היה שום עץ. ואני זוכר איזה לכלוך היה, כי לא היו, פשוט לא היו בתי כיסא. כי איש יצא החוצה, תסלח לי, החוצה, תחת החלונות, היה כל הלכלוך הזה. עושה הצרחף. כן, כל הלכלוך הזה, וזהו. ככה אנחנו גרנו, ככה זה הילדות. אולי אתה ידוע לך, אולי אתה זוכר, היו הרבה יהודים בויניצה? כן. מה כן? אני יודע, כן? בויניצה היו אז, בהתחלת המלחמה הראשונה, כן. אני חושב שהיו כ-30 אלף. יהודים. לא, כ-30 אלף. תושבים. תושבים. מזה, 25 היו יהודים. זאת אומרת... מי היה עוד? פולנים, קצת פולנים, קצת רוסים, קצת אוקראינים. כל אחד היה עבדה שלו. הפולנים הם היו משחטים על יד רוחולסקי. הנוצרים, הרוסים היו משחטים, כי זה היה עיר גוברנסקי גור. והאוקראינים, הם היו מורים, אינטליגנציה. האינטליגנציה, הייתה בין האוקראינים. בין האוקראינים, זה היה. ולרוב הם היו יהודים, ובכן השפה היו יהודים, יידיש. אנחנו מדברים במשפחה שלנו. דיברתם ביידיש. עם אמא, עם אבא, עם סבתא, בינינו. אבל האח הבחור יעקב, הוא רצה להכניס לא הבחור, הבחור. הבחור, הבחור. כן. הבחור שלנו, יעקב, הוא רצה להכניס השכלה. הוא יצא שאנחנו נהיה אינטליגנטים. ופתאום הוא התחיל לדבר איתנו ברוסית. הוא התחיל ללמוד אותנו רוסית. ללמד אותנו רוסית. כן. ואז אני זוכר, הופיעו אצלנו ספרים ברוסית. בינינו, אני עם האחים הצעירים דיברתי יידיש, אבל איתו התחלתי לדבר רוסית. והוא, מאיפה הוא ידע רוסית? הוא עד השנה 908, זאת אומרת עד 8, שעד בן, היה בן 8, הוא נולד ב-900. איפה? הוא נולד ב-900, בהתחלת המאה. כן. הוא היה ב-908, הוא היה בן 8. נו, נו. עד 8 הוא למד בגימנזיה. הוא עבר בגימנזיה קורס אחד. כן. ואחר כך הוא קיבל, אני זכיר את המומנט הזה. זה היה הרושם הראשון שלי, שנתקלתי בחברה שמחוץ החברה שאני... כן, מחוץ לחוג היהודי. מחוץ לחוג היהודי. פעם הוא בא... אני חושב שהוא בא בלמוד, ככה, אני מתאר. והוא הביא פתק מגימנזיה. בויניצה היה גימנזיה, היה ריאלי אוצ'ילישטי, היה גימנזיה בשביל זכרים וז'אנטים. בשביל תלמידים ובשביל תלמידות. והוא הביא נייר, ואימא לא יודעת לקרוא כך. רוסית. אבל האבא ידע. כן. אז האבא קרא, והוא סיפר לאימא שזה צר מהדירקטור, אדריאנו היה דירקטור כזה. כן. איש שהוא שייך, אני חושב שהוא היה שייך לצ'רנסון. כן. ושם היה כתוב שלפי החוק החדש שנכתב בשר החינוך עד היה, כן. קסו, כן. עכשיו, בגימנזיה,
ובכל בכל בתי ספר תיכוני, תיכוני ממשלתי, יהיה פרצנט נהנור, 4%. ולהתחשב עם הנורמה הזאת, בכיתה שלו, צריכים להיות שתי יהודים. לא יותר. לא יותר. והיות שהיו 4 יהודים, אז נשארו 2 יהודים. בסגריים אני אגיד לך מי זה היה 2 יהודים, בוודאי שזה היה, אני אקח. העשירים. זה היה בנים של השירים, והיו נשלח הביתה. ואותו הציעו מהלימודים. זו הייתה הטרגדיה הכי גדולה. זה היה הטרגדיה הראשונה שאני התרשמתי ממנה. אני הייתי אב בן 8, ואני זוכר טוב את כל הסצנה הזאת. התחלת להרגיש שאתה יהודי? ואז, לא. זה מפלים אותה. שאני יהודי, אני הרגש, אני לא צריך להרגש, כי זה היה בתוכי. אבל הרגשת את האפליה. אני הרגשתי את האפליה נגד יהודי. אני עד כה, אני חשתי, אני למשל, כאשר אנחנו, ילדים בקבוצה, היינו באים למעלה, ושם נתקלנו בשקוצים, אבל השקוצים האלה הם היו בנים של אינטליגנטים, הם לא הרביצו בנו. אבל כאשר אנחנו כבר ירדנו לקומברי כדי לעבור לצד השני, שם היה מוזיקה, שם היו כבר שקוצים מהכבר עצמו. והשקוצים הזה הם קראו אותנו, הם לא קראו אפילו ז'יד, הם לא ידעו ז'יד, ולא קראו אותנו, אבל הם עשו ככה. זאת אומרת שאתה חזירי. הם הראינו לנו את האוזן של החזיר. כן. זה היה, אנחנו ידענו כבר שזה הוא אילבון בשבילכם. בנו. כן. אבל לא הרביץ בנו כיהודי, שהוא יהודי, שהוא גוי. אנחנו ידענו שכל הגויים זה לא אוהבים אותם. כל ילד וילד ידע שהגוי זה משהו לגמרי אחר, זה לא יהודי. כן. אבל כאשר אב, אני חשתי, אני תמיד ידעתי שאני יהודי, אבל אני ראיתי איך הממשלה, איך מתייחסים ליהודי, שלהיות יהודי זה לא כל כך פשוט. כן? נו, ככה. הלאה, תמשיך. אני למדתי מגיל 5, אני למדתי בחדר. ואני זוכר שהרבי שלנו, רבי יוסף, היה איש זקן, ויוני בעוני. הרצפה כמובן לא היה מעץ, הרצפה היה מאדמה. ובית נמוך, גם כן מאדמה. והוא היה סמוך הבית שלו, שאנחנו למדנו את חומש, אנחנו למדנו לקרוא, כמובן שאנחנו לא הבינו, שום מילה לא הבינו, אבל לקרוא את החומש, לקרוא את האותיות הקדושות, אנחנו ידענו. וכאשר בא הסתיו עם החושך הזה, ומסביב היה בוץ, אז באלפר, היה לו באלפר. העוזר שלו. עוזר שלו, באלפר. הוא לקח אותנו, אותי ועוד ילדים, הוא לקח על השכם, והוא היה רץ. מעביר. והבית של הרב היה על יד הכנסייה הגדולה, על יד הבית הכנסת הגדול. של היהודים. ובחושך היו מספרים בינינו, היו מספרים כל מיני מייס. ששם יש קברים של צדיקים שבחושכים. יוצאים מהקברים, מבית העלמין. וכאשר הוא, אני בכל זאת, אני חשתי שאני בידים חזקים, בידים של באלפר הזה. כן. ובאלפר האומלל הזה רץ, ואני חשבתי שהוא רץ לא בגלל זה שהוא רוצה לצאת מהבוץ, שהוא רץ כדי לא ליפול. גם הוא פחד. אני הייתי מלמעלה, לא, מלמעלה, ואני כל עיניים רציתי. גם הוא פחד, כן? גם הוא פחד, ואני פחדתי. וזה
זה האווירה הזאת של הכבלים, של המיתים, של בית כנסת, של המסתורים, כל המסתורים. זה נכנס, נכנס בעצמו, בלי שום סיפורים. לתוך תוכחה. לתוכחה, וזה גם כן, זה גם כן עשה את האופי שלי. נו, בחדר אנחנו למדנו, אני למדתי שנתיים. ובגלל זה שאני למדתי בחדר, אני, היה לי יותר קל, יותר מאוחר, ללמוד עברית, לקרוא, זה היה בית כנסת, וזה היה הלימודים שלי. השכלה החילונית קיבלת? עכשיו... אחרי החדר? אחרי החדר. והייתי בן שבע, בן שבע וחצי. להכניס אותי לגימנזיה לא היה שום אפשרות. ראשית כל, לאמא לא היה כסף. כי אבא שלנו, הוא כמו הרבה יהודים, עלה לאמריקה. והוא נסע דווקא לא לאמריקה הצפונית, כמו שכל יהודי, היות שהוא היה האיש האורגינלי, והיה הפוליטיקאי קצת. כן. והיה קרא תמיד איינט מומנט. כן. בסגריים אני אגיד שמאיינט הזה, בשנה 13, הייתי כבר בן 9, למדתי וקראתי את כל העניין של בייליס, כי שם היה הדין וחשבון סצנגרפי של בייליס. של המשפט. של המשפט. והמשפט של בייליס, זה היה ההופעה השנייה, ההופעה השנייה אחרי הקסור, שלמדתי את המצב של היהודים, מזה למדתי את המצב של היהודים. לא מהספרים ולא מההסברים. מהחיים. והנה, הוא החליט לנסוע דווקא לצ'ילי. מדוע דווקא לצ'ילי? כי סיפרו לי שבצ'ילי יש זהב כמו פניה. מה יש? יש זהב. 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 שחופרים זהב, ובמשך זמן קצר מתעשרים. מתעשרים, והם רואים הביתו, והכחל וככה. היה טיפוסי יהודי, טיפוסי משהו מלך. הוא נסע לצ'ילי, והוא הגיע לצ'ילי דווקא בחורף. ומי, מי ולפרייזה, שזה נמל של צ'ילי, על יד האוקיינוס השקט. השקט. השקט, לי סנטיאגו, עיר הבירה של צ'ילי, ששם היה מכיר של אבא, שכאילו הוא כבר כולם מזהב. הוא לא יכול להגיע בגלל החורף לסנטיאגו, וגמרו לו כל הכסף. נגמר. נגמר לו כל הכסף. כן. וזהב הוא עוד לא, לזהב הוא עוד לא הגיע. כן. אז הוא החליט לנסוע חזרה. חזרה לויניצה. חזרה לא לויניצה. לצ'ילה. חזרה לא, לברזיליה. אהה. שזה בקיץ השני של אמריקה הדרומית. כן. והוא נסע דרך כל הדרום אמריקה, כן. והגיע לריו דה ז'נירו, ושם הוא נעשה לא כל כך עשיר, הוא נעשה פדלר. מה זה פדלר? מה זה פדלר? הוא קיבל סחרה אצל סחר גדול, קיבל סחרה על העגלה, היה לי חמור, היה לי חמור, והוא היה נסע עם החמור לאודים, ופגרו כבלים, הכבלים, ושם אחר. ושם אחר, הסחרה לא שלו. והפדיון הוא היה מחזיר לבעל הבית, והוא קיבל איזה מין מי שכר. מי תבוח. מי תבוח. זה היה העסק שלו במשך כל השנים. עד 23. וכל השנים האלה הוא גר ללא משפחה. הוא גר ללא משפחה, והאימא הייתה מפרנסת, את כל המשפחה. את כל ארבעה והסטרוקים האלה. ארבעה האחים, האחים שלכם. ארבעה האחים שלנו. וכמובן, להכניס אותי לגימנזיה, לא היו אמצעים. היה מעל כך יותר. ואני באתי לאוצ'ילישט. כן. יבריסקה קזיון לאוצ'ילישט. כן.
זה היה בית ספר מסודר. היו ארבע כיתות. שתי כיתות נחינה, פות כתבית אם נקרא. כן, כן. ושתי כיתות פיה והפתרוי פרק. כן, זה מובן. כיתה א' וכיתה ב'. ושם היו, המורים היו יהודים. המנהל היה יהודי, אבל זה היה ממשלתי. היו להם נידים, כן. די עם כפתרים. נוצים. נוצים, וכך הלאה. אבל כל ה... כל השפת הלימוד היה ברוסית. כן. והיה רק ברוסית, אמת ברוסית, אבל האווירה, לא האווירה. האווירה הייתה יהודית. התוכן היה יהודית. כן. למשל, אני זוכר שהיה ספר לימוד ברוסית, לרוסית, בשפה רוסית. זה קרא נשים גטר. דייכס אייזנשטט, היו מחברים. ושם הכל היו בנוי על הטרדיציה היהודית. שם היו מספרים כל מיני אגודות מהתנך וכל החגים היהודים ותמונות מחיי היהודים, מצעירים, מאנטוקולסקי אני זוכר, מלוויתן, מכל הצעירים היהודים. וגם היה שיעור אחד ללמוד עברית. מה זה עברית? למדנו תנ"ך. גם כן למדנו פעם בשבוע, ולא תמיד, וזה אני מזה אני ידעתי עברית עושה. למדנו ככה עד המהפכה. עד 1917. עד 1917. האם אני רוצה לגמור עם הערים שלך? עם הבית שלך. עם הבית שלך. ראשית כל הסבתא. היו לי סבתא אחת מאימא וסבתא אחת מצד אבא. הסבתא מצד אבא רייזה. קרא בבא רייזה, לבובה רייזה. היא הייתה אישה שקטה. ככה, מסודרת. נקייה. ובסופו של דבר, כל החינוך שקיבלנו, קיבלנו מאיתה. היא, ראשית כל, היא הייתה מספרת כל מיני מייסס, שהיא הוסיפה למייסס של סיפרנו אחד ושני בחדר. ולמייסס שאנחנו קראנו מהספרים בגימנז, בבית ספר. היא הוסיפה גם גם הספרים שלו. אני לא זכר הספרים, אבל אני זכר כמה דברים. למשל, אני זכר כאשר נולד האח הצעיר שלי, הכי טעיר. הייתי בחדר שני, ואז לא היו בתי חולים, היא נולדה בבית. כן. אני רואה שמשהו קרה בבית שלנו, בציד, אינה ואינה, סבתא. פתאום אני שומע צעקה, קול. קול. איזה קול שלא שמעתי עד קול. שאלתי הסבתא, סבתא ריבה, מה זה? מי צעק שם? זה לא אמא. לא, זה ילד חדש, זה אח שלך, חדש. אז מה הוא צעק? למה הוא צעק? הוא יצא לעולם. אז למה הוא, אם הוא יצא לעולם, למה הוא צעק? אוי, תהיה, נכד יקר שלי. העולם זה רע מאוד. ‫והיו צעק, הוא לא רוצה לצאת ‫לעולם הזה הרע. ‫מזה אני ידעתי שהיא חושבת ‫שבעולם לא כל כך טוב בכל הבחינות. ‫עכשיו, כאשר היא, למשל, ‫צינחה אותנו, ‫שאנחנו לא אכלנו בכלל, ‫במשפחות כאלה לא היו ממתקים, ‫צוקריות. כן. ‫זה באחד היו נותנים צוקריה. ‫לא היו מינה כזה לתת לילדים סוכריות. ‫-סוכריות. ‫-סוכריות. ‫וכאשר אנחנו בכל זאת, ‫למשל בחג... ‫15 בשבט, כן? ‫-כן, 15 בשבט. ‫זה נקרא ט"ו בשבט. ‫-אה? ‫ט"ו בשבט. ‫-ט"ו בשבט. ‫אנחנו רצנו לחנות, ‫זה היה בחורף.
אנחנו קיבלנו תוספת קפיקוס, וקנינו שם כל מיני סוכריות. קנינו מהפיניקים. זאת אומרת, פירות ארץ ישראל. ואז הסבתא הייתה אומרת לילדים, אל תאכל הרבה סוכר, הרבה מתוק, כי אחרי זה, כאשר יגדל ותהיו בעולם, יהיה לך מר מאוד. ואני זוכר עוד דבר, היו איצלים, אתה יודע מה זה איצלים? שהם חתכו כלבים, שבודדים. אלה שחטפו את הכלבים. וכאשר מופיע, הכלבים השוטים. וכתר מופיע עגלה עם החטף הזה, הם היו במקלות גדולות, וכמו הקובויים, הם חותכים את ה... מרחוק, הם חותכים בצוואר ומושכים את ה... מחבל. מושכים את הכלב. אז היה אומרת לנו, ילדים, אל תצאו, אל תצאו החוץ. שם לוקחים כלבים, לוקחים חיות שחיים בחופש, ומכניסים אותם לבית סוהר. לבית סוהר, מכניסים אותם לתפיסה. לכלא. לכלא. וככה במאמרים כאלה קושרים עם עובדות, עובדות, היא הייתה לא תקשה. היא חינכה אותנו, היא רצתה לחנך אותנו. שתבינו את החיים. בצורה קומוניטרית, שיהיו ילדים בני אדם. ואימא הייתה עסוקה כל הזמן בפרנסה. ראשית היא עזרה לאימא שלה, הסבתא השנייה, היא הייתה הופעת לחם. כן. היא הייתה לחם. אחרי זה היא נעשית גם כן קומיסיונרת. היא לקחה כל מיני... סחורות למכירה. לא, היא קנתה. היא לקחה הזמנות והיא נסעה לברניצ'ה, היא נסעה לזה, וזה היה... אפילו כבר בשעת המלחמה, היה סכנה. בכל זאת, צריך לתמר. והיא לא עסקה בחינוך שלנו. היא רק היה אומרת דבר אחד. ילדים? ילדים תהיו בני אדם. אני לא רוצה. וכמה בשעת המהפכה. אני רוצה עוד לזכור. עוד תופעה אחת שעשה עליי רושם גדול. מחוץ לאסיפות שהתחילו עוד ב-1914, שהאח הבכיר... איזה אסיפות? אסיפות יעקב עשה בבית שלנו, כאשר האימא הייתה בנסיעה, הוא התחיל לאסוף חבר'ה. לאסוף חבר'ה? איזה חבר'ה? חבר'ה מציוציונים. זה היה אגודת, הם קראו אז, פשוט אגודת. אגודת? ציונים. ציונים. נוער. זה היה בן, הוא היה בן אב, בן 14, אבל היתר היו יותר מבוגרים. היו ב-15, היו ב-16, עד 18. וזה התחיל ב-14, ואני תמיד הייתי נוכח שם. אני לא הבנתי את הכל, אבל אני שמעתי שירים. הם שרו לא רק התקווה, אז זה כבר היה התקווה. הם שרו, תחזקנו ידינו, ויון, אני זוכר שהם שרו. הם אהבו לשיר של הכניסיני תחת כנופך, על הציפור, של ביאליק, בנח פרט ובן חדקל. ככה, הם שרו רק בעברית. ואני זוכר, שהם היו פותחים, מדברים ברוסית, לרוב ברוסית, אבל פותחים את הישיבה בעברית, הישיבה פתוחה, וגומרים את הישיבה, הישיבה סגורה. המילים האלה אני זוכר עוד... מילדותך. זה היה. אחרי פעם, וזה היה ב-15, פתאום יעקב בא. יעקב אחיך. אחיך, הבכיר. אחיך. אחי. כן. הוא פתאום נכנס לבית, מתרשם
נרגש. נרגש. סבתא, פנה לסבתא. למטה איזה סבא אהבתה את הלחם. סבתא, ני לי כמה חתיכות לחם. ני לי לחם מהר, מהר, מהר. מה זה, מה זה? אתה יודע, הפליטים. היהודים. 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 עברו דרך, את... דרך כל הרמנוס, דרך כל הרחוב, כל הכל היה מלא. סוסים, עגלות על עגלות יושבים. יהודים, זקנים וצעירים. והאח רץ אחריהם, הוא כבר עשה הכרה עם חלק. כל הצעירים, הוא קרא להם, אני ציוני ואתם ציונים, והם מדברים, ובינתיים, בינתיים כל יהודי, אני ראיתי על כל, יד, כל בית, עומדים יהודים ומחלקים, נותנים זה וזה וזה. זה הפליטים. מי המלחמה? מהזמן הזה, המלחמה, שהם גורשים שהממשלה, השלטונות, הצארית. הצארית, הם גורשו את הרבה יהודים מהגבול, כי הם אמרו שהיות שהם יהודים ימנית, הם יהודים מידש, הם יהודים גזעית שהם כולם, כולם בלשים. מרגלים. כן, כן, מרגלים. זה אני גם כן, אני זכר את, את התמונה הזאת. נו, בזה בעצם נגמר כל החינוך שאני קיבלתי בבית. אתה יראה אופי של אמא, אופי של אבא, סבא, סבא. עכשיו ב-17, כאשר התחילה המהפכה, אני כבר הייתי איש עצמאי. אני זוכר שבבית ספר, שאני הייתי אז בכיתה ב', שאני הייתי גמר, אני גמרתי כבר בשעת המהפכה את הבית ספר הזה, היה איש אפצ'רוב. מה היה? היה איש אפצ'רוב, מראה אפצ'רוב קרא. אפצ'רוב. עכשיו הוא היה מרד ארתמטיקה. כאשר התחילה המהפכה, אני רואה, הוא הופיע... נו, תמשיך. לא פעי. נתנת אינטרנט. נמשיך, נמשיך. נכון. כן. זה לא, זה לא... תמשיך, בבקשה. כאשר הגיעה המהפכה, אני הייתי כבר עצמאי. ‫והשארו הזה הופיע פעם... ‫המורה הופיע פעם עם בנד גדול אדום. ‫עם סרט. ‫סרט אדום. ‫סרט אדום. ‫אני בבית, יעקב עוד היה בבית, ‫הוא למד אקסטרנה אגב אוכל, כל... ‫והיה לי מורה, היה לו מורה, חיים סון, ‫ידוע, הוא היה ידוע, ציוני ידוע. ‫כן. ‫וממנו הוא קיבל את כל החינוך. ‫אני פעם, כן, יעקב, ‫אני שאלתי את יעקב, ‫יעקב, מה זה... ‫מה זה אדום? ‫אני ראיתי כבר, אני הייתי כבר, ‫כבר לפני המהפכה, ‫הייתי מדען בידוע, ‫ידוע לי מה זה צבע אדום, ‫אני ידעתי שזה צבע של המהפכה, ‫כי בבית שלנו היה ספר, ‫היסטוריה פרנסוסקי רבלוציה. אני קרא. לא זכר את המחבר, אבל אני זכר שהמעטפה הייתה בידום. ואני ידעת שזה לא... שאלתי, מדוע אפשר פתאום? אתה לא יודע, הוא בונדאי. מה זה בונדאי? שייך זה לבונד. זה גם כן, זה מפלגה כזאת, הוא דימר איתי כמו מבוגר. כן. זה כבר, זה מפלגה שנגד ציונים, נגד יהודים. של פועלים יהודים. של פועלים. של פעלים שהם גם כן רוצים מהפכה, אבל הם לא דאגים על יהודים. לא דאגים לציונות. לא דאגים ליהודים. ככה בעיק. למחרת, אני הדבקתי, כן. אני הדבקתי בנו. סרט. כחול ולבן. אהה. על בגדך. כן. הלכתי ברחובות? לא, בסביבות בית הספר. נפגשתי בקורידור. כן, בפרסדור. בפרסדור. נפגש את אפצ'רוב. את המורה. את המורה. הוא אמר, ברוסי. כן. שלום ציוני קטן. ואני עניתי, שלום בונדאי גדול. וזה אני כבר למדתי הבדל. בין מפלגה אחת, מפלגה שנייה,
באותו זמן אני כבר הייתי חבר גם כן של אגודת ציונים צעירים, שזה נקרא בני ציון. הייתי חבר באגודת נוער ציוני בני ציון. היו הרבה נוער היה ב... בארגון הזה כן. היו כ-50 איש, אחרי 100 אנשים, כי זה היה אז חופש, כל אחד רצה להיות באיזה מין ארגון. בארגון שלנו היה ילדים מ-13 עד 16. אני הייתי אז בן, בדיוק בן 13 ו-4. ואני זוכר בארגון הזה, אני, הרפרט הראשון שלי היה הרפרט על פיסקר, אפטה מסיפרס. אני סיפרתי מה זה אפטה מסיפרס. אחרי זה קראנו מדינת יהודים של ארטל, אלטניילנד של ארטל, ברוסית. היה אז כבר האח, תקף מיד, ביום הראשון של מפחה, האח כבר ארגן את, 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 את האגודת הציונית שלו, הוא נהפך לציר ציר. שלו גם כן היה של נוער. של נוער, אבל של נוער יותר מפחה. צירי ציון. והיא קרא ציר ציר. כן. אז אני הייתי במלאי ציר, כן. והוא היה בציר ציר, ויאז אם סחרו, אני זוכר, אם סחרו דירה גדלה, על כמה שנייה, וזה קרה מעדון, קלוב, וזה קרה מאדום של ציר ציר, ושם היה ספרייה גדולה, לרוב ספרים ברוסית, אבל על נושא יהודי. יהודית. למשל, אני קראתי שם דוד, על דוד אלרוי, אני קראתי שם בגרוב, את זה אני מספר לכם.